אחד החסמים הגדולים ביותר בפרויקטים של פינוי-בינוי הוא דייר אחד או שניים שאומרים לא, בזמן שרוב הבניין כבר רוצה להתקדם. החוק בישראל קובע דבר ברור. כאשר יש רוב דרוש של בעלי דירות שתומכים בפרויקט, דייר שמסרב ללא סיבה מוצדקת עלול להיחשב כדייר סרבן ולהיחשף לתביעה כספית כבדה מאוד. התביעות האלה לא תיאורטיות, הן יכולות להגיע למיליוני שקלים, משום שהן בוחנות את הנזק שנגרם לשאר הדיירים. עיכוב הפרויקט, אובדן עלויות ערך הנכסים, ולעיתים גם סיכון לקריסה של העסקה כולה. אז מה נחשב סירוב לא מוצדק? דרישה לתמורה חריגה ושונה משאר הדיירים, סכסוכים אישיים או סירוב עקרוני ללא נימוק ממשי. במקרים כאלה, בית המשפט לא ממהר לעצור פרויקטים של התחדשות עירונית. מצד שני, חשוב לדעת, לא כל סירוב הוא פסול. יש סיבות שהן לגיטימיות להתנגדות, כמו חוסר כדאיות כלכלית, היעדר תמורה שוויונית, היעדר ערבויות בנקאיות מספקות, או אי מתן פתרונות הולמים לדיירים מבוגרים, בני 75 ומעלה. ובנקודה הזו נכנסת פסיקה מאוד ברורה של בית המשפט העליון. גם אם יש מחלוקת כספית, הפרויקט לא חייב להיעצר. המחלוקת יכולה להתברר בנפרד, ובינתיים ניתן למנות עורך דין שיחתום על ההסכם במקום אותו דייר סרבן, כדי שהפרויקט ימשיך ויתקדם. השורה התחתונה פשוטה. פינוי-בינוי הוא אינטרס ציבורי, כלכלי וחברתי. מי שמעכב אותו בלי הצדקה לוקח סיכון משפטי וכלכלי כבד, ומי שמתנגד מסיבה אמיתית חייב לדעת להציג אותה נכון ובזמן.